אחר הצהריים השתוללו כמה עשרות לבנונים על חומת המכשול בין ישראל ללבנון וניסו לגרום נזק לאמצעי תצפית. הם נבלמו בין משגב עם למטולה בידי חיילי צבא לבנון לאחר שניסו להתקרב למטולה ולגרום להפרות סדר כמו אתמול. סביב חצות סיכלו חיילי צהל חדירה לישראל בגזרת מטולה. כשהמפגינים התפזרו בחסות החשיכה, התקרבו כמה מחבלים, חתכו את הגדר וחצו לשטחנו. מערב של צהל זיהה והרחיק אותם בירי. הערכה היא כי הם ביקשו להניח מטען על גדר הגבול. ניסיון הפיגוע הזה התרחש ממש כאן מאחוריי. המחבלים חותכים את גדר הגבול, עוברים אל דרך הטשטוש, נמצאים למעשה בתוך שטח ישראל, ואז החיילים מבצעים לעברם ירי. מעבר לכך יש עוד גדר מעכבת. אם לא הייתה אותה גדר, אפשר לראות איזו קרבה אל בתי התושבים וכמה בקלות הם היו יכולים להגיע אל תוך מטולה. מול הזה הפרות סדר שערכו שעות ארוכות, מהצהריים ועד חצות. במהלכן חתכו אתמול אחר הצהריים לבנונים נושאי דגלי חיזבאללה ופלסטין את גדר הגבול והציתו חלק משמורת נחל עיון. כך זה נראה משטח לבנון. ראיתי אותם איך שהם הגיעו עם הדגלים, חשבתי שזה כמו כל פעם שזה קורה, שהם באים, מפגינים, צועקים והולכים אחורה, ואז התחלתי להבחין שהם חוצים את הגדר. כך נראה מתוך לבנון ירי ההרחקה שבמהלכו נפגע אחד המפגינים. מה שעות אחר כך נקבע מותו, חיזבאללה הציג אותו כפעיל של הארגון. במהלך הערב נורו משטח סוריה לדרום הגולן שלוש רקטות שנפלו בשטחים פתוחים. זה נגמר ללא נזק או נפגעים, אבל בתזכורת גם מהגזרה ההיא. הבוקר יצאו עשרות אוטובוסים ממחנות הפליטים בלבנון אל הגבול עם ישראל. צבא לבנון פרס מחסומים בניסיון למנוע את הגעתם לגדר. מנגד נפרס צהל בכוחות גדולים סביב מטולה כדי להדוף הפרות סדר. צהל מאמינים שחיזבאללה לא עומד מאחורי הפרות הסדר, אבל הדבר לא נעלם מעינו, והוא בטח ובטח לא מנסה למנוע את האירועים. גם כאן הארגון מחכך ידיים בהנאה ולומד את נקודות התורפה והחוזק של צהל ומדינת ישראל.